כמו שהבטחתי, היום בסרטון אני אסביר לכם שלב אחר שלב איך לעשות את התוספת שיער שנקראת קשת הקסמים, או בשמה אחר הלו, או בשמה נוסף פליפין, ואנחנו ממש נציג שלב אחר שלב את כל החומרים ואת כל הדברים. אז יאללה, בואו נתחיל. אז דבר ראשון, מה שצריך זה תוספת שיער איכותית שהגוון שלה זהה לגוון של השיער שלכם, וכמובן לבחור את האורך של השיער בהתאם לאורך שאנחנו רוצים שיהיה לנו. דבר שני שצריך זה חוט שקוף עבה, כלומר לא חוט דייג, הוא צריך להיות קצת יותר עבה מזה, אפשר לרכוש בחנויות יצירה או בחנויות תכשיטים. דבר שלישי שצריך זה תופסנים של חזייה, אפשר למצוא כאלו בוואו במספר שקלים. המטרה בתופסנים האלו זה להגדיל או להקטין את האורך של החוט. דבר רביעי שאנחנו צריכים זה דבק לתוספות שיער. זה דבק שמגיע בשני גוונים, לבן או שחור, אז חשוב להתאים את צבע הדבק לצבע התוספת. דבר חמישי זה חוט ומחט בצבע שזהה לצבע התוספת. דבר שישי זה מספריים. דבר שביעי זה קליפסים לתוספות שיער. קליפסים מגיעים בגוונים בהירים או בגוונים כהים. גם כאן צריך להתאים את צבע הקליפס לצבע התוספת. אז יאללה, בואו נתחיל. דבר ראשון שחשוב לדעת, שבתוספת שיער ישנן שני צדדים, צד אחד שרואים את התפירה וצד אחד שלא רואים את התפירה. אז לכן מאוד מאוד חשוב לשים לב שאנחנו מדביקים בצד שכן רואים את התפירה, על מנת שבצד השני לא יראו שום דבר, יראו רק שיער. דבר נוסף שחשוב לדעת זה איך לחתוך את התוספת. מה אנחנו עושים? קודם כל אנחנו לוקחים את התוספת איך שהיא מגיעה בטרס, אנחנו ממקמים אותה מעל אוזן אחת וממש מושכים את זה עד לצד השני, שנותנים לתוספת קצת ליפול בחלק האחורי, ואז אנחנו מודדים את כל השאר ולפי זה אנחנו חותכים את כל החלקים. לאחר מכן אנחנו מניחים את הדבק ועכשיו מתחילים להדביק. הדבק עצמו ימוקם לא על האזור התפור העליון של התוספת, אלא קצת יותר על השיער. אני רוצה ליצור מעין מדרגה על מנת שיהיה לי דירוג נכון של השיער, וגם לא תצא לי תוספת שהיא עבה ותיצור לי מדרגה שאני אבוא ואניח אותה על השיער. לכן תיקחו מרחק ממש קטן, במרחק של קצת פחות מחצי סנטים, כמו שאתם רואים כאן בסרטון, ותדביקו את כל החלקים. אפשר להשתמש בפן על מנת לייבש את הדבק עצמו בצורה יותר מהירה, על אוויר קר אין צורך באוויר חם. השלב הבא זה לחלוץ את הסוגרים מהבד ולפרום אותם ולשים אותם בצד כמו שאתם רואים כאן. כרגע לקחתי את החוט השקוף עם הסוגר שנועל ופשוט קשרתי לבסיס, לקשור כמה פעמים על מנת שזה יהיה חזק ושזה לא ישתחרר. אחרי שהלבשנו את הסוגר על החוט השקוף, יש למדוד כדי לדעת מה האורך של החוט שאנחנו נצטרך בשביל התוספת. לכן יש לקחת את התוספת, להלביש אותה כמו שהיא אמורה להיות בחלק האחורי של הראש, ואז למדוד את החוט השקוף עד לצד השני בחלק הקדמי של הראש. עדיף לקחת עוד איזה כמה סנטימנטים נוספים על מנת שאפשר יהיה אחר כך לגזור את מה שלא צריך. כמו שאתם רואים עכשיו, אני תופרת את החלק השני של הסוגר בצד השני של התוספת, ואני תופרת אותם במרחקים שווים. השימוש בסוגרים מיועד יותר למעצבי שיער, פחות לשימוש אישי. לשימוש אישי עדיף פשוט לתפור את החוט השקוף משני הצדדים, בהתאם להיקף ראש שמדדנו מקודם. לשימוש מקצועי, אנחנו כל יום נפגשים עם לקוחות אחרות, ולכן אנחנו רוצים להתאים את התוספת בהתאם להיקף ראש של הלקוחה שיושבת לנו כרגע על הכיסא. השלב הבא זה לתפור את החלק השני של החוט לתוספת עצמה. אז מה שעושים? קודם כל מכניסים את הסוגר למקום ונועלים אותו. לאחר מכן מניחים את התוספת שיער על הראש, ואז פשוט מודדים את החוט לצד השני. לתפוס היטב את הקצה של החוט, ואז אותו אנחנו נקשור לפינה החיצונית של התוספת. השלב הבא שצריך לעשות זה לנעול את החוט. כרגע בתמונה הנחתי את הסוגר על השלב האמצעי, משכתי עם האצבע את החוט עד לקצה של התוספת, ומסביב נתתי תפר קטן. התפר, המטרה שלו זה לתת גמישות לחוט שהוא יכול ללכת קדימה ואחורה, אבל הוא לא יוכל לברוח לשום מקום אחר. השלב האחרון שנותר לנו לעשות זה להוסיף קליפסים. השלב הזה הוא שלב רשות, הוא לא שלב חובה.
לא חייב קליפסים כדי שהתוספת תחזיק לכם מעמד. החוט עצמו יחזיק מספיק טוב. אם ואתם רוצים קצת יותר חוזק ומפחדים שזה יזוז, אפשר להוסיף את הקליפסים משני הצדדים של התוספת, לאחר ההנחה לפתוח אותם, להדק אותם, וזהו. מה שנותר לנו לעשות זה להניח את התוספת שיער על הראש. מניחים קודם כל את החוט, מהדקים את החלק התחתון, ואז מתחילים עם מסרק שפיץ למשוך את כל השיער שנמצא מעל התוספת. יש לסרק היטב את השיער, שהתוספת שיער תשתלב טוב ביחד עם השיער הטבעי שלכם. ומה שאמור להיווצר בסוף זה כמו שאתם רואים כאן בסרטון, חוט קטן שמשתלב לנו בתוך השיער, הוא שקוף ואף אחד לא רואה אותו. מקווה שאהבתם את הסרטון, אני אשמח לתגובות, אם יש שאלות אתם מוזמנים להשאיר למטה, ונתראה בסרטון הבא.